דקה 2. עכשיו אנחנו רואים אותו נכנס עם רעייתו גילה. נכנסים כרגע, הוא נראה מחוייך משהו, אבל כל בני המשפחה יצאו עם מבט מאוד מאוד קודר, גם כל ס... אולי בכל זאת זה כזב? אף אחד מכם לא הביט, הישיר את עיניו לעובדות, לעובדות הפשוטות. איש מכם לא עשה שום תחקיר. עברתם שישה חודשים האחרונים בתמיכה של אישי השירות הציבורי למעלה מ-35 שנה. לא פגעתי כאשר יריביי עשו הכל כדי לפגוע. ראיתי את עצמי כסמל לכל אלה אשר... I think he deserves a fair trial, but I think it's embarrassing, and I don't see a reason why six women would make something like that up. And I think he's definitely not an angel. I'm deeply shocked. Being the son of a former president of Israel, Chaim Herzog, that although I pray for the president to be fully acquitted, at the present circumstances of preserving the sustainability and the importance of the institution of the presidency in Israel, and in order to preserve the cleanliness of Israeli public life, the president should resign at once. אם יחליט חלילה וחס היועץ המשפטי לממשלה להגיש כתב אישום, אני לא אשאר בבית הזה אף לא שנייה אחת. אני אתפטר עם אהבה גדולה, וכך נמשיך. לשאול שאלות. בנסיבות אלה אין ספק בליבי כי הנשיא אינו יכול להמשיך ולמלא את תפקידו, ויהיה עליו לעזוב את משכן נשיאי ישראל.